וואו, הודו השם כי טוב. ברוך השם השבוי, רן גבלי, חוזר הביתה, גיבור ישראל. מזמור לתודה, לאלוהים, לריבונו של העולם, לראש הממשלה, לכוחות הביטחון, ללוחמים הגיבורים שחיפשו קבר עד שמצאו. זה כאילו זמנים שאתה מרגיש, וואו, איזה גאווה זה להיות חלק מעם ישראל. ובעזרת השם, מה נגיד, אני מתפלל ריבונו של עולם שנדע לקחת את כל הכוחות, כל תעצומות הנפש, כל המסירות, כל הדבקות, כל האהבה, כל הערבות ההדדית, להפוך את ישראל למעצמה. אנחנו רואים באמת, כל האנשים הגיבורים, הלוחמים והלוחמות הגיבורות, שמסרו את נפשם בשבילנו, ראויים שאנחנו אומרים לנו, בדמי חיי. תהפכו את ישראל למעצמה, תהפכו את ישראל למקום יותר טוב, למקום יותר בטוח, למקום שבו הייעוד שלנו יתגשם. וזה עלינו, זה האחריות שלנו. יש לנו תפקיד גדול והמשימה רק התחילה. בעזרת השם נעשה ונצליח. תחי מעצמת ישראל, תחי עם ישראל. ותודה לגיבורים, תודה לריבונו של עולם. שנדע בשורות טובות, ניצחונות וישועות. עם ישראל חיים.